האנשים האלה שנכנסו למדינת ישראל מאמינים במשהו שקוראים לזה דארול חרב. מה זה דארול חרב? זה משהו שעומד מול דארול אסלאם. מה זה אומר? כוחות חמאס פלשו הבוקר לשטח ישראל. הרבה רואים בשבעה באוקטובר קריאת השכמה. עם ישראל חטף מכה קשה, קשה מאוד. שאלות רבות מתעוררות. אנשים מבקשים לדעת יותר. איך זה קרה לנו? מה צריך לתקן? מה צריך לחזק? בסדרה מזרח תיכון חדש, ננסה לחקור ולהבין את התקופה שבה אנו חיים, וגם את האזור שבו אנו מתגוררים. האורח שלנו הוא אליהו יוסיאן, מומחה לאיראן בפרט ולמזרח התיכון בכלל. יש לנו לא מעט שאלות לשאול אותו. בואו נתחיל. אתה מומחה למזרח התיכון, גדלת באיראן, היית בחיל המודיעין, אתה חוקר חשוב במכון מחקר, ואתה מקדיש את רוב ימיך לחקר של המזרח התיכון. מה השפה שמדברים בה במזרח התיכון? תיאולוגיה, דת ולאום, בו זמני. מה זה אומר? בכל רגע נתון שמתעלמים מנתונים דתיים, או מנתונים לאומיים, משלמים על זה ביוקר. מה זה אומר? לא לכבד את אמנת חמאס, לצורך הדוגמה, או להתעלם ממנו. כל עוד מתעלמים מתיאולוגיה במזרח התיכון, שני מאפיינים, דת ולאום, אנחנו נשלם על זה ביוקר. במזרח התיכון, באזור שלנו, לא מדברים בשפה מערבית. לכן האויבים שלנו גם לא מדברים בשפה מערבית. הם מדברים בשפה תיאולוגית, דתית, לאומית. חייבים לכבד את שני מאפיינים האלה, ללמוד אותם ולהתנהג מול האויבים שלנו בהתאם לשני אלמנטים האלה. מה זה אומר עכשיו? אם אני רוצה להכיר טוב יותר את המזרח התיכון כדי להסתדר במזרח התיכון, כדי לשרוד במזרח התיכון, לסגשג במזרח התיכון, מה זה אומר מבחינתי ברגע שאני מפנים ומבין שבאזור הזה מדברים דת ותיאולוגיה ולאום? מה זה אומר? מה אני צריך לעשות? מה זה אומר לי? ההזדמנויות יוצאות, פורחות, ברגע שאתה מכיר את צד השני. גם בעסקים זה ככה. אם אתה מכיר את צד השני, איזה חברה אתה חותם מתוך זה? אתה יכול לחתום מתוך זה יותר טוב. ברגע שאתה לא מכיר את החברה בצד השני, אז החוזה שאתה תחתום גם סביר להניח שהוא פחות טוב. פשוט מאוד. עכשיו אתה שואל אותי, איך אפשר הכרת אויב או הכרת מזרח התיכון? בתוך ההכרה הזאת, כפי שאמרתי, אין סוף מאפיינים תרבותיים, דתיים, הלכתיים, לאומיים, צריך ללמוד את זה. לצורך הדוגמה, אזרבייג'אן. שם מוסלמים. וגם מדינה שיעית. עצם העובדה שהיא מדינה מוסלמית, זה לא אומר שהיא תרצה לחבור לאיראן כמדינה מוסלמית. עצם העובדה שהיא מדינה שיעית, זה לא אומר שהיא תרצה לחבור לאיראן שהיא שיעית. למה? כי יש מאפיינים חילוניים או גזע טורקי שהם מאמינים. ולכן ללמוד את הניואנסים של כל מדינה ומדינה, זה חשוב לבניית הקואליציות. עצם ההיכרות עם האזור שבו אנחנו חיים, עם הדמויות שפועלות באזור שבו אנחנו חיים, יכול לפתוח לנו בתור מדינת ישראל הרבה מאוד הזדמנויות, כולל ביטחוניות, כולל חברתיות. כן, אבל מוסיף. אחד, זה צעד הראשון, זה היכרות. צעד השני, לפעול בהתאם למה שאני מכיר. כי אם אני מזלזל במה שלמדתי, או מה שהכרתי, אז לא הולך. יש התנגשות בין מדינת ישראל, לצורך הדוגמה, מול ערבי יוש וערבי עזה. במובן התפיסתי. מה זה אומר? ההתנגשות הזאת בא לידי ביטוי שמדינת ישראל לא מבינה שמול ערבי יוש וערבי עזה יש אירוע תיאולוגי, דתי לאומי. לצורך הדוגמה, בשביעי לעשירי שערבי עזה נכנסו למדינת ישראל, אם תסתכל על הסרטונים, כמה וכמה ערבים שנכנסו בשביל לעשות את הטבח,
ברגע שנכנסו, עברו את הגדר, הם נשקו את האדמה. מה זה אומר? זה תיאולוגיה. מסיבה דתית ולאומית, הוא מנשק את הקרקע. לבן אדם הזה נתנו מיליוני מיליון דולרים כסף קטרי. את האנשים האלה הכניסו למדינת ישראל לעבוד ופרנסו אותם. האנשים האלה רק מסיבה דתית ולאומית שמתבטא בקרקע נכנסו. עכשיו אני מקלף עוד יותר. האנשים האלה שנכנסו למדינת ישראל מאמינים במשהו שקוראים לזה דארול חרב. מה זה דארול חרב? זה משהו שעומד מול דארול אסלאם. מה זה אומר? דארול אסלאם אומר כל מקום שנביא מוחמד כבש אותו והביא תחת שלטון המוסלמי, הוא נחשב דארול אסלאם. אדמת המוסלמים. מדינת ישראל פעם היה תחת כיבוש המוסלמי. זאת אומרת מדינת ישראל, אדמת ישראל, נחשבת דארול אסלאם. אבל ברגע שהם מאבדים את האדמה ושלטון זר, שאנחנו היהודים עכשיו יושבים על השלטון, על האדמה הזאת, אנחנו הופכים להיות דארול חרב או דארול כופר, אדמת האויבים או אדמת הכופרים. מתי הם מסתכלים על פה שוב פעם כדארול אסלאם? ברגע שהם לוקחים את האדמה הזאת מהשלטון הציוני היהודי. האם שמעת פה כלכלה? לא. האם שמעת פה שלום, נורמליזציה, כסף קטרי, 5 קילומטר מרחב דייג? לא. יותר מזה, גם כיבוש. זאת אומרת, זה לא קשור לא ל-67, לא ל-48, זה אתה מדבר 1400 שנה אחורה. נכון מאוד, וזה מגן שגם מלמדים בבתי ספר, והמפות שלהם מייצגים את זה ולאמר לזכותם. הם אומרים את זה בפה מלא וביושר. מי לא מבין? המתמערבים אצלנו. לא מבינים. לכן הסיפור הוא 1400 שנה. זה אורך רוח וצדקת דרך. יש באגדת פסח להבדיל במשפט האחרון. עד שנה הבא ירושלים הבנויה. זה משפט תיאולוגי, דתי ולאומי. בתוכו יש אורך רוח וצדקת דרך. אורך רוח 1400 שנה של האסלאם שהיה, אנחנו בו זמני התפללנו מה? עד שנה הבא ירושלים הבנויה. חרטו לנו נרטיב. כל יהודי שהיה באתיופיה, בתימן, בפולין, בצרפת, בגרמניה, באיראן, לא משנה, אמר עד שנה הבא מה? ירושלים הבנויה. אורך רוח וצדקת דרך, היו מאמינים שמגיעים, רוצים להגיע לירושלים הבנויה. לא החליפו ללונדון, לא החליפו לפריז, לא החליפו ללוס אנג'לס, לא החליפו לאף מקום אחר. ולכן הסיפור שלנו, להבדיל, היום מופיע אצלהם. העתק הדבק. לכן זה התנגשות אידיאולוגית ממדרגה ראשונה, תיאולוגית, מול ערבי יוש וערבי עזה.